اليوم اسور لنا نقول الله اكبر واللي يبقى دور الله اكبر يا اسطى عبري يا اسطى ديروا الان يا قانو الله ديروا الان الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر لكن هل زي اخشاب ديروا كما سنعاشنهم كما خيفوا نحن مجيعين بمدينة أمرت على عثمان أو مدينة ديمقراطية بسنة 2022 زي الديمقراطية شينا الكيبوش الإسرائيلي ما شو أظن أنا شو أشبوه هذا يجي اللي كان 150 خيال مش خيالين شنا متنحلين שהם אומרים עצמם שהם אלה רוצים לשמור על המתנחלים בשכונת שייח' ג'ראח בגלל המשטרה היא לא עושה תפקיד שלהם הם נשרפו 7-8 פעמים עם מכוניות שלהם וגם נשרף הבית זה משהו נותנים לכם לשמוע בתקשורת הישראלית השקרנית מה שהוא האמת חבר'ה? אני אגיד לכם מה קרה, תפסנו מתנחל שבוע שעבר שהוא שפך דלק על המכוניות של הפלסטינאים על יד פאטמה סאלם, הוא רצה לשרוף אותם, החבר'ה הם רדפו אחריו, הוא ברח לקבר שמעון הצדיק והמשטרה תפסה אותו. מה עשו לו? אז בגלל זה מה שאומרים בתקשורת הישראלית שאנחנו שורפים להם המכוניות שלהם בן גביר שאומר אני רוצה לשמור על... בן גביר, ואני אומר לכם אתם בן גדול וטיפש גדול אני אוהב אותו לעשות לנו עבודה טובה היה לנו הרי... זה בדיוק מה שהוא רוצה ולא ניתן להם את הכבוד הזה ולא ניתן להם את הרצון הזה בגלל זה משהו
בגללו הוא קם, עשה כל הזה, אני רואה את אתכם, כולם עכשיו רואים אנשים חדשים. אתם בין זה וחברים שלו, הם עושים לנו עבודה מצוינת בשנאה שלהם, ותודה רבה למשטרה על האלימות שלהם, שהם אלימים מאוד, וזה גם טוב מאוד, ותודה רבה להם. אני רואה הרבה פרצופים חדשים, זה נותן לי דחיפה טובה מאוד. משהו עבר חבר'ה על השכונה במשך כל השבוע זה היה אלים מאוד והיה קשה מאוד ורוצה להגיד לכם בפירוש אלף תודות לטמבל בן גביר Oh!
ابو جبل בגלל זה משהו, בגלל הוא בא ועשה כל הזה, אני ראיתי אתכם כולם עכשיו רואים אנשים חדשים. אתם בין זה וחברים שלו, הם עושים לנו עבודה מצוינת בשנאה שלהם, ותודה רבה למשטרה על האלימות שלהם, שהם אלימים מאוד, וזה גם טוב מאוד, ותודה רבה להם. משהו עבר חבר'ה על השכונה במשך כל השבוע זה היה אלים מאוד והיה קשה מאוד ורוצה להגיד לכם בפירוש אלף תודות לטמבל בן גביר רואה הרבה פרצופים חדשים זה נותן לי דחיפה טובה מאוד משהו עבר חבר'ה על השכונה במשך כל השבוע זה היה אלים מאוד והיה קשה מאוד ורוצה להגיד לכם בפירוש אלף תודות לטמבל בן גביר Thank you.
אנחנו